תקשיב, ל-20 מטר, ל-10 מטר, יותר חשוב לי לראות אותם מהצילום שלך. 10 מטר עולה למעלה. תראו אותם מצד שמאל. 10 מטר עולה למעלה. משהו ברייס, אחי. וואו, תראה. תראה את העלייה, תראה, ב-10 מטר, אחי. 10 מטר כבר אמורים לראות אותם. הופה! תן גז! יפה! תשאר ככה, לא בלי גז, זהו, זה המהירות, ככה אתה נשאר. תמשיך. אלוף, ככה. אלוף, יש לנו לייב. תתחיל להוריד גז לאט. לאט. תוריד עוד טיפה, זהו, תשאר ככה, אחי. תוריד גז, הוצאנו אותה! תוריד עוד גז. יפה, אתה נשאר ככה, הגה שמאלה. כל הכבוד, אחי. תאר בכיוון הזה נשמה. פתח מסך, נביוניקס, תראה בין העמודים. אתה יוצא ביניהם. היא גם שחתה אלינו. כן. היא גם שחתה איזשהו שלב אלינו. איזה לייב, תפסתי את הכל בווידאו, אחי. הכל בווידאו. שיגעון. תקשיב. תן לי הוראות.